שימו לב שריסמפלינג לא קורה רק כשמקטינים או מגדילים. זו נקודה חשובה שאומרים, קצת שוכחים ממנה. ריסמפלינג קורה בכל מצב שבו, או צריך לקרות בכל מצב שבו אני לוקח תמונה, וצריך להשתמש בה בקונטקסט שבו הדגימות שאני צריך זה לא הדגימות המקוריות שיהיו בתמונה, וזה לא קורה רק כשמגדילים ומקטינים. אני אתן שתי דוגמאות לזה, שלוש בעצם. אחת זה בתלת ממד. כאן יש תמונה שהיא בעצם תמונה של ריבועים שחור אפור, שהשכיבו אותה, כאילו באיזה עולם כלל אתם יודעים, השכיבו אותה בתור הרצפה. קוראים לזה טקסטר וזה, זה לא כזה משנה. עכשיו תשימו לב שהתמונה הזאת הייתה לה איזושהי רזולוציה, ככל שמתרחקים מהמצלמה, מן הסתם הדברים קטנים, כן, כמו שאנחנו מכירים בעולם. כלומר, הפיקסל שלי על המסך מכסה יותר שטח מהתמונה המקורית, ככל שאני הרצפה מתרחקת ממני, ואתם יכולים לראות מה קורה יחסית קרוב לאופק. מה רואים? אליאסינג, מואר אפקט. אליאסינג, כן, כל מיני סיבובים וגלים וכל מיני דברים, בגלל שכשמתקרבים לאופק, רזולוציית הדגימה שם היא לא מספיק גבוהה, בשביל לתפוס את השינויים בין הריבועים האפורים לאפורים קהים לאפורים בהירים. עכשיו, כשרינדרו את הדבר הזה, קרה פה איזשהו ריסמפלינג, כן? כשהיו צריכים לחשב את הערך של פיקסל מסוים במסך, מישהו הלך לתמונה המקורית, הבין איפה הנקודה הזאת נופלת בתמונה המקורית, ועשה איזשהו סוג של חישוב כדי לחשב את הערך של הדבר הזה. בסדר? כמובן שאנחנו לא רוצים שמשחקים שלנו ודברים בתלת המד יראו ככה, אז יש איזה פתרונות, אנחנו תכף נדבר עליהם. עוד דוגמה זה מה קורה כשדברים זזים ומסתובבים, אוקיי? לא רק גדלים, ואני אראה לכם את זה באפטר. יש לי פה איזה ריבוע 10 על 10, או סליחה, 20 על 20 נראה לי, של חציו אדום, חציו ירוק, כמיטב המסורת, או כל הדוגמאות שלי. ואני הולך עכשיו, שמתי אותו פה בתוך משהו אחר, והוא זז לאורך זמן. אולי הבחנתם כבר, עשיתי פה זום, למשהו מוזר שקורה. אני לא יודע אם זה עובר טוב בזום, לא בזום שלכם, לא בזום של האפטר. תראו מה קורה כאן. אני אמרתי לאפטר להזיז את הדבר הזה לאורך שתי שניות, כן, שתי שניות זה 50 פריימים במקרה של הסרט הזה, מנקודה 0.0 ועד נקודה 25.0. אוקיי? כלומר, זה זז אופקית מ-0 עד 25 לאורך 50 פריימים. בסדר? אז בפריים הראשון זה נמצא ב-0.0, זה מתרנדר נהדר, כל הפיקסלים, לא הייתה פה הגדלה והקטנה בכלל, כן? כל הפיקסלים שאני רוצה לרנדר זה בדיוק הפיקסלים שיש לי בתמונה המקורית, ולא צריך לסמפלינג ולא צריך כלום. אם אני מתקדם פריים, אופס, כן, התקדמתי פריים אחד, תסתכלו בעיקר על האמצע, בין הירוק לאדום. מה קרה בין הירוק לאדום? אז תשימו לב שכשאני מתקדם כאן פריים, תראו מה אומר הפוזישן של אפטר למטה, הוא נמצא בחצי, פסיק אפס. כלומר, בגלל שהתקדמתי 25 יחידות אופקיות לאורך 50 פריימים, בפריים הראשון אני נמצא בפוזישן אופקי של חצי. בסדר? עכשיו, מה זה לשים אימג' בפוזישן של חצי? אני לא יכול, הפיקסלים של האימג' והפיקסלים של המסך עכשיו לא יושבים באותו מקום. נכון? יש ביניהם הסתה של חצי פיקסל. אז מה אני צריך לעשות? אני עושה ריסמפלינג. זאת אומרת, כל נקודה במסך שאני רוצה לחשב את הצבע שלה, אני אלך לתוך האימג', אני אראה איפה זה נופל באימג', זה לא ייפול לי על דגימה שיש לי, זה ייפול בין שני פיקסלים, ולכן באמת פה באמצע, בין הירוק לאדום, הפיקסלים האלה, אולי אתם יכולים לראות בפינה הימנית העליונה, למרות שזה קצת קטן, כתוב שה-R וה-G שלהם זה 128-128. זה בדיוק הממוצע בין האדום משמאל לירוק מימין. הוא עשה בילינארי סמפלינג, זה מה שאמרתי לו לעשות, אפשר להגיד לאפטר באיזה שיטה להשתמש. אז זו דוגמה למצב שיש ריסמפלינג, ולא עשיתי לא הגדלה ולא קטנה, עשיתי רק תזוזה, אותו דבר יקרה אם אני סובב. אם אני אעשה סיבוב גם, יהיו נקודות מסוימות באימג' שלא ייפלו על הנקודות בפיקסלים ולהפך. הפיקסלים של המסך, כוונה. או בפיקסלים של הסרט שאני מנסה לייצר. ואני צריך לעשות ריסמפלינג. שאלה לגבי זה? כן. אני חושב איך לנסח את השאלה.
אמרת שהיה איזשהו סמפלינג מקורי, זאת אומרת, אני מבין למה אתה נכון לעשות פה ריסמפלינג, אבל דווקא בדוגמה הזאת של אפטר, אני חושב שהיה לי איזשהו שייפ, שהוגדר מתמטית עם מילוי, זאת אומרת, לא היה לי סמפל התחלתי, נכון? נכון, אבל אני בכוונה, זאת אומרת, אני יצרתי את זה באפטר, אבל אני בכוונה אמרתי לו להתייחס למה שג'יימי אומר, זה שהמלבן האדום והמלבן הירוק, הם הוגדרו מה שנקרא וקטורית. אפשר היה לצייר אותם לגמרי מדויק. הבעיה עדיין הייתה קורית, ואתה כנראה צריך לפתור את זה בדיוק כמו שפתרת, אבל אני רק תהיתי לגבי הניסוח שהיה, אמרת, הפיקסל המקורי לא נפל על הפיקסל, אבל לא היה פיקסל מקורי. לא, אז אולי אני קצת התאטי, תתייחסו לזה כאילו הייתה פה תמונה, אני גרמתי לאפטר להתייחס לזה כאילו זו תמונה שרונדרה מראש של פס אדום ופס ירוק, בגודל 20 על 20 או מה שזה לא יהיה כאן, אוקיי? אתה צודק שאפשר היה להגיד לאפטר, ובאמת הרבה פעמים כדי להגיד לו לעשות את זה, אתה יש לך את המידע על איך לרנדר את הדבר הזה יותר מדויק, כי יש לך את המיקום של המלבנים האדומים והירוקים מראש, כן? ובאמת, אם אני אחץ פה על הפלג הקטן הזה פה, טוב, פה קרה משהו אחר, אני לא, מעדיף לא להיכנס לזה כרגע, אוקיי? אבל זה קשור למשהו אחר שאני לא יודע אם מספיק לדבר עליו, אבל אתה צודק שהיה צריך להיות אפשרי לרנדר את זה כאילו מדויק, אבל אתם רואים שהערבוב קרה טיפה אחרת באמצע. כן, לא, אני לא ניסיתי לחתור שאפשר לתת פתרון יותר טוב, רק תהיתי לגבי הניסוח שהפיקסלים המקוריים לא נפלו על הפיקסלים של המסך, כי לא היו פיקסלים. אז, לא, אז בוא נניח שלקחתי את הריבוע הזה ובאמת ייצרתי ממנו קובץ PNG ואת זה שמתי על המסך. אוקיי. זה מה שבעצם ייצרתי פה באפטר. כמובן שלא נכון לשים פה לא ירוק ולא אדום, אתה צודק שמה שלא נעשה, הדבר הנכון לשים פה הוא משהו בין לבין. מה עוד רואים פה אגב? רואים פה עוד משהו בערבוב הזה בין הירוק לאדום? באיזה color space הוא נעשה? עם גמה, בלי גמה. כן, יש פה התעלמות מהעובדה שהצבעים הם גמה corrected, כן? זה בדיוק הדוגמה שראינו פעם שעברה, שהערבוב בין האדום לירוק מייצר משהו שהוא כהה יותר. וזה גם כדאי להזכיר שגם כשעושים resampling, אז דיברנו על זה, הייתה לנו דוגמה של בלור והייתה לנו דוגמה של גרדיאנט. שתי הדוגמאות, גם של בלור וגם של גרדיאנט, זה לקחת צבעים ולעשות ביניהם איזושהי פעולה חשבונית מסוימת. גם ריסמפלינג זה פעולה חשבונית בין צבעים. וגם כשאני עושה ריסמפלינג, שוב, תלוי בדיוק מה אני מנסה להשיג, אבל בהרבה פעמים אני צריך להיות מודע לאם הצבעים שלי צריכים לעבור מגמה קורקטד למשהו לינארי ופיזיקלי או לא. התוצאה בפירוש מושפעת, אנחנו תכף נראה עוד דוגמה לזה במצגת. שאלות? אוקיי. הנה, זו הדוגמה. יש תמונה של נאסה מהחלל של אורות הערים בעולם, ואם אני מקטין אותה פי 4, אני טיפה אגדיל אותה גם מבחינת הצוגה, אבל הקטנה היא פי 4, אני תראו שאני יכול לקבל שתי תוצאות שונות. זה מה שקורה אם אני מקטין אותה פי 4, ולא מתחשב בעובדה שהצבעים המקוריים שלה היו ב-sRGB, וזה מה שקורה אם אני כן מתחשב. עכשיו, מה יותר דומה למקור, קצת קשה להגיד, כי יש פה עוד תשתושים וערבובים, אבל ההנחה היא שהשני פה קצת יותר נאמן. כלומר, השני יותר מתאר את רמות הבהירות של איך שאמורות להיראות ערים. אני חוזר פה אחורה וקדימה. אחרי שעושים את הריסמפלינג, זה ברור, זאת אומרת, למה יש קשר בין, זאת אומרת, גם כשעושים ריסמפלינג, אנחנו צריכים להיות מודעים לעניין ה-color spaces של הצבעים, זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת איך פרש את הצבעים, נכון? בסדר? טוב, בואו נדבר רגע על ריסמפלינג בווידאו. מתי קורה ריסמפלינג בווידאו? חוץ מה-obvious, שזה מה שדיברנו על תמונות. כשתופסים את הקובץ? מה זאת אומרת כשתופסים את הקובץ? דוחסים. דוחסים. תראה, אפשר להגיד... כאילו אם אתה עושה לוסי קומפרשן, אבל... כן, אז לוסי זה משהו באמת טיפה אחר, אנחנו לא נספיק לדבר על זה כל כך, אבל תראה, כל הקטנה של רזולוציה היא סוג של תפיסה. נכון? היא סוג של תפיסה לוסי, למעשה. כן. אבל אני אומר, מעבר לעניין הרזולוציה שאתה יש לנו בתמונות, מה עוד יש בווידאו שיכול להיות ש... אולי כשאתה עובר לסלואו מושן, אתה בעצם צריך את אותו דבר. נכון. אז בווידאו יש עוד דבר שנדגם, וזה ציר הזמן. נכון? הוא נדגם לפריימים. עכשיו, מה קורה אם אני צילמתי וידאו בפריים רייט מסוים, נגיד של 30 פריימים בשנייה, ואני צריך עכשיו לשדר אותו, או להקרין אותו, בפריימית יותר גבוה, יותר נמוך.
אותה בעיה, בעצם. נכון? אני צריך עכשיו להמציא פריימים במקומות שלא היו בהם פריימים קודם. עכשיו, איך עושים את זה? אז יש כל מיני דרכים. קודם כל, כמובן שאפשר היה להשתמש תיאורטית באותם דרכים, כמו שהשתמשנו במקרה של התמונות. אני אראה פה דוגמה. כן, יש לי פה סרט ב-30 פריימים בשנייה, של עיגול שזז ימינה. לא מאוד מסעיר. אז לקחתי את הסרט הזה שמודר ב-30 פריימים בשנייה, ושמתי אותו בתוך קומפוזיציה שאמורה להתרנדר ב-60 פריימים לשנייה. עכשיו אני אעשה קצת זום על העיגול, רק כדי שנראה מה קורה לו. עכשיו, תסתכלו פה על הפריים קאונטר, כאן מצד שמאל למטה, מעל הטיימליין, ואני אתחיל להתקדם פריימים ותראו מה קורה. יש פה שלוש שיטות שונות לעשות ריסמפלינג לפריימים. אז בשיטה הראשונה, הנה, אני מתקדם פריים. מה קרה? לא זז. כלום, לא זז. מתקדם עוד פריים, זז. עוד פריים לא זז. עוד פריים זז. עוד פריים לא זז. עוד פריים זז. כלומר, איך עבד הריסמפלינג פה? כשהיו צריכים להמציא, הרי היו צריכים להמציא עוד פריימים, נכון? בין כל שני פריימים מקוריים היה צריך עכשיו להמציא עוד פריים. מה עשו? זה נראה סנייבר, סוג שלו. כן, זה נראה סנייבר במקרה, בגלל שזה יצא לי בדיוק בחצי, אז זה לקח תמיד את הפריים שלפני, אבל כן, בעצם כל פעם, אפשר לחשוב על זה כאילו שכפלו את הפריימים. זה סוג של נראה סנייבר. נראה לכם שיטה אחרת. אוי, קצת ברח לי. מה קורה בשיטה הזאת? אוקיי, בואו תגידו אתם אולי איזה עוד אפשרויות יש. ליניר וקיוביק. כן, אז אני יכול לקחת למשל את שני הפריימים שאני נמצא ביניהם, כן, אני צריך להמציא, ופשוט לעשות איזה ממוצע בין הצבעים של הפיקסלים שם, נכון? זה מאוד דומה לליניר. וזה באמת מה שקורה פה בשכבה השנייה. אם תראו מה קורה כשאני מתקדם פריים, אתם תראו שהעיגול זז, אבל הוא השאיר איזה מין נימה קטנה, אתם רואים את זה? הנה, אני אחזור רגע למקום שלו בהתחלה, אני זז פריים, נשאר פה משהו שהוא ערבוב בין אדום לשחור, כי זה בעצם ערבוב בין שני הפריימים, שבהם פעם אחת יש פה אדום, פעם אחת יש פה שחור. כל פעם שאני מתקדם פריים, מקבלים את הדבר הזה, זה כמובן ייצר לי תנועה קצת יותר חלקה. עכשיו, השיטה הזאת לעשות בלנדינג בין פריימים היא נחמדה, היא קלה, היא בהרבה מקרים לא מייצרת משהו שנראה כל כך טוב, כי היא מייצרת איזה סוג של טשטוש תנועה שלפעמים רוצים ולפעמים לא. ובאופן כללי, שוב, זה חוזר לעניין ההנחות שלנו על העולם, כן? האם נכון להניח שבין שני פריימים, הצבעים של כל פיקסל משתנים לינארית מהערך שלו בפריים א' לערך שלו בפריים ב'? לא ברור. מה כן אפשר יחסית להניח אולי על וידאו? איך וידאו משתנה לרוב בין פריים לפריים? דברים בוזזים. כלומר, זה לא שהצבעים נוטים להשתנות מצבע לצבע אחר בצורה לינארית, אלא דברים בוידאו זזים ממקום למקום באיזשהו קצב. ולכן, השיטה השלישית היא שיטה שבעצם מנסה להעריך, לעשות איזשהו ניתוח של הוידאו כדי להעריך לאן יזוז כל פיקסל בפריים הבא. כלומר, בין הפריימים הם עושים מה שנקרא motion estimation, זה גם משהו שמשתמשים בו הרבה מאוד בקיבוץ, כדי להבין לאן העיגול הזה יזוז, או לאן הפיקסלים האדומים האלה יזוזו, ולפי זה, ברגע שאומרים, אוקיי, הוא זז בקצב מסוים מפה לפה, הפיקסל הזה זז מהפריים הזה, מהמקום הזה בפריים הזה, למקום הזה בפריים הבא, עכשיו, אם אני צריך להמציא פריים באמצע, אני אקח את המיקום שלו ביניהם, וכשעושים את זה, אתם יכולים לראות שכשאני מתקדם בפריימים, זה ממש נראה כאילו העיגול זז כל צעד יותר לאט בלי השובל הזה. שוב, זה עוד דוגמה לזה שההנחות שלנו לגבי מה קורה בעולם משפיעות על איך אנחנו רוצים לעשות את האינטרפולציה. השיטה הזאת של motion estimation היא כמובן יותר כבדה, מאשר לעשות frame blending, כאילו מאשר לעשות את הבלנדינג של צבעי הפיקסלים, אבל שווה להכיר שזה קיים. ברוב המקרים לשכפל פריימים, זה השיטה הגרועה ביותר. קורה שאנחנו מקבלים וידאו בפריים רייט, הוא לא פי שניים או חצי, זאת אומרת, הוא 20, אתה צריך להמיר 30-25, אז נכון. אתה לוקח את הפריימים הנכונים, עד איזשהו מקום שזה בטח קופה, נכון? ואז אתה מדלג או משכפל, וזה באמת מייצר תנועה לא נעימה. כן. בסדר. בואו נדבר אך הזריז על אנטי-אליאסינג. אז מה זה אנטי-אליאסינג? אז ראינו כל מיני תופעות של אליאסינג, הם כולן די מעצבנות, היינו רוצים להיות מסוגלים להיפטר מהם. מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לנסות להיפטר מאליאסינג?
זאת אומרת, יש לי למשל תמונה שאני מצלם אותה ברזולוציה מסוימת. כמובן שאם אני אעלה את הרזולוציה אני אקטין את הבעיות האליאסינג שלי, אבל נגיד לרגע שאני מוגבל ברזולוציה. אני לא יכול לצלם באיזה רזולוציה שאני רוצה. ואני רוצה שלא יהיה אליאסינג, אני רוצה לא לראות את הגלים האלה שנוצרים על קירות לבנים. מה אני צריך לעשות? וקצת חוזר לשאלה של מה גורם לאליאסינג. להגדיל את כמות הדגימה. כן, אבל אמרתי, אני לא יכול. נגיד לרגע שהסנסור שלי של המצלמה, הוא ייצרו אותו הכי צפוף שאפשר, וזהו, אני לא יכול להגדיל יותר את הרזולוציה. אבל אני רוצה כן להקטין את האליאסינג. אז מה גורם לאליאסינג, אני מזכיר לכם? כן. אתה יכול לנסות לעשות החלקה בעצמך ולרמות, כאילו להגיד, סבא, לא מעניין את העולם האמיתי, אני קצת אעשה החלקה ועשה ממוצע על פיקסלים קרובים. אוקיי, אז עוז, בעיקרון בכיוון הנכון, אוקיי, מה גורם לאליאסינג? מה שגורם לאליאסינג זה שאני דגמתי בתדירות מסוימת או ברזולוציה מסוימת, אבל במציאות היו תדירויות יותר גבוהות מפי שתיים מהתדירות הזאת, נכון? יותר גבוהות ממה שאני מסוגל באמת לתפוס נכון על ידי הדגימה הזאת, ואנחנו הראינו שבמקרים כאלה זה לא שהתדרים הגבוהים פשוט נעלמים, הם מופיעים לי כמשהו אחר. והמשהו אחר הזה אנחנו רואים אותו כאליאסינג, כפרופלור שמסתובב אחורה במקום קדימה, כגלים האלה וכו'. אז אינטואיטיבית, בשביל לעשות אנטי-אליאסינג, אני צריך למנוע מהתדירויות האלה מלהתקיים. זאת אומרת, אני צריך למצוא איזושהי דרך, להכניס למצלמה שלי רק את התדירויות שאני יודע, או למיקרופון, כן, רק את התדירויות שאני יודע שאני באמת אוכל לתפוס בתדירות הדגימה שבחרתי. אז איך עושים את זה? זה שונה ממצב למצב, כן, בין אודיו לתמונות וכו', אבל הרעיון של כל השיטות הוא לעשות איזשהו פילטר, איזשהו סינון בכניסה, שבאמת עושה איזשהו סוג של מיצוע, איזשהו סוג של החלקה. ובאמת נדבר רגע על כמה מקרים. מה מצלמה עושה כשהיא מצלמת, מצלמה דיגיטלית, בשביל לגרום לזה שיחסית לא יהיו שינויים חדים מדי בתוך כל פיקסל של הסנסור, רעיון. זאת אומרת, אנחנו אמרנו איזושהי הנחה במהלך כל השיעורים שאמרתי שהיא נאיבית, ולא באמת ככה מצלמות עובדות. כן, אני, אם אתם זוכרים, אני אמרתי שמצלמות לוקחות את המרכז של כל פיקסל בתור הצבע של הפיקסל. מה שמצלמות באמת עושות זה לא את זה. הן מכניסות לתוך הערך של פיקסל בסנסור, איזשהו ממוצע אופטי של אור שמגיע מאזור מסוים. כלומר, הן לא לוקחות צבע בודד של נקודה בודדת, אלא הן לוקחות את הממוצע של כל מה שפיקסל מסוים מכסה באזור מסוים. למה זה גורם לאנטי-אליאסינג? כי זה אומר שבמקומות שבהם היה לי שינויים חדים, עכשיו עשיתי איזה ממוצע, קיבלתי משהו שבאופן, שוב, מהקריבות שלכם, מאיך שממוצעים מתנהגים, כבר אין בו שינוי חד. במיוחד אם יש חפיפה בין האזורים של הפיקסלים של הסנסור. כן, זאת אומרת, אם כל פיקסל עושה איזשהו ממוצע של שטח, ויש טיפה חפיפה בין השטחים האלה, אז עכשיו כבר לא יהיה מצב שפיקסל אחד הוא אדום, ופיקסל לידו הוא ירוק, במעבר כל כך חד. וזה בעצם מנגנון, אפילו קצת אנלוגי, לאיך מצלמות נפטרות מתדירויות גבוהות מדי. יש כמובן עוד עיבודים דומים שקורים אחר כך. מה שעוז הציע הוא בעצם משהו שהוא הציע לעשות אחרי שיש לנו כבר את הפיקסלים. הוא אמר, בוא נעשה איזה סוג של בלר. ניקח את הפיקסלים שיש לנו ונטשטש אותם, נערבב אותם קצת עם השכנים שלהם. כשאנחנו מרבבים את הצבעים של הפיקסלים עם השכנים שלהם, אנחנו בעצם מייצרים איזשהו סוג של טשטוש. והטשטוש הזה באמת קצת מעלים את האפקטים האלה של האליאסינג. כמובן שעדיף לעשות את הטשטוש הזה, אם אפשר, לפני הדגימה, כמו שהמצלמה עושה. אותו דבר קורה במיקרופונים. כן? יש להם מנגנונים אנלוגיים להיפטר מתדירויות גבוהות, לפני שהם עושים את הדגימה לדברים הנמוכים. אז בואו נדבר רגע על מה קורה ברנדרינג, ונראה לי שבזה נסיים. כן, דיברנו על מצלמה דיגיטלית, הזכרתי קצת מיקרופון. מה קורה ברנדרינג? כשאני רוצה לרנדר את המשולש ההוא שרנדרתי בהתחלה, אז אתם זוכרים שכשרנדרתי את המשולש ההוא בהתחלה, אמרתי, כל פיקסל פה, אני אקח את המרכז של הפיקסל, ואני אצבע אותו בצבע של המרכז, את כל הפיקסל, וקיבלתי משהו משונן. מה הייתי יכול לעשות במקום זה? כדי לקבל תוצאה קצת יותר נעימה וקצת פחות משוננת. לדגום בכמה מקומות בכל פיקסל, ולעשות לנו מוצא.
כן, אז אתה מדבר כבר על הטכניקה של איך עושים את זה, אבל מה שהייתי רוצה לעשות זה לא לצבע את הפיצל הזה באדום או בכחול לפי המרכז, אלא לצבע אותו לפי כמות האדום וכמות הכחול בתוכו. זאת אומרת, פה הפיקסל הזה הוא לא כולו אדום, נכון? הוא רובו אדום, אבל הוא לא 100% אדום, ולכן הייתי רוצה לצבע אותו באיזשהו ירבוב של אדום וכחול, שבו יש משקל גבוה לאדום ומשקל נמוך לכחול, זה יעשה איזשהו סגן של, איזשהו גוון של אדום סגלגל. ואם הייתי עושה את זה, אמנם פה התמונה הפוכה מימין לשמאל, אבל הייתי מקבל משהו כזה מצד שמאל. בסדר? והתמונה הזאת עכשיו היא נורא מוגדלת, אז זה נראה נורא מוזר, אבל אם מסתכלים עליה, אם תסתכלו עליה יותר מרחוק, אתם תראו שהיא נראית הרבה יותר כמו משולש חד, מאשר התמונה שהייתה לנו קודם. ואם אתם רוצים הוכחה לדברים האלה, אז אני אחזור רגע לאפטו, ואני אראה לכם שני סרטים של סנדי סקאי. זה סרט של ורייזון, שאני מרנדר. זה כל הלובו של ורייזון, כן? ככה הוא מרונדר כשאני לא עושה anti-aliasing ברנדבר, אוקיי? כלומר, כשאני צובע כל פיקסל לפי הצבע של המרכז, שאמור להיות לו, לפי הצורה של הלוגו, של ורייזון. כשאני כן עושה anti-aliasing, אוקיי, אתם רואים שהוא מצד אחד נראה יותר טוב, ומצד שני טיפה יותר מטושטש. אני טיפה ארחיק, כי זה נראה יותר טוב כש... זה עם anti-aliasing, זה בלי. אתם רואים שבלי הוא נראה משונן. במקום שבו זה הכי בולט בסרט הזה, הנה, ככה אמור לראות הסרט, כן? כשהוא anti-aliased. תסתכלו על הכפתורים, מה קורה כשהוא לא anti-aliased. כן? נראים מזעזע. וכל הדבר הזה הוא בגלל שכשאנחנו מרנדרים, אנחנו משתמשים בטריק הזה של להבין בכל פיקסל, לא לצבע אותו בלבן או בשחור לפי האם הקו עובר דרך המרכז או לא, אלא לצבע אותו באיזשהו גוון ביניהם לפי כמה מהקו של הכפתור, עובר דרך הפיקסל. בסדר, אז anti-aliasing זה בפירוש דבר חשוב לאיכות. והנה דוגמה גם בטקסט. אם אתם זוכרים, הצגנו את הדוגמה הזאת בשיעור הראשון. אם אנחנו לוקחים את האות A ומציירים אותה בלי anti-aliasing, צובעים את הצבע של כל פיקסל לפי המרכז של הפיקסל, אז פיקסל יצבע בשחור אם המרכז שלו נחשב בתוך האות, ובלבן אם המרכז שלו נמצא מחוץ לאות, נכון? אנחנו נקבל גבול משונן כזה. אם אנחנו עושים anti-aliasing, אז הצבע של כל פיקסל יקבל לפי עד כמה הצורה של האות מכסה את הפיקסל, כן? איזה שטח של הפיקסל מכוסה על ידי האות, ואיזה שטח לא מכוסה על ידי האות, ואנחנו נקבל גבול עם גוונים של אפור. כשהראינו את הדוגמה הזאת בשיעור הראשון, אני מזכיר לכם שאמרתי שהדבר הזה, זאת אומרת, האפשרות השמאלית, תראה במיוחד רע אם האות A זזה. לרוחב המסך, במיוחד אם היא זזה לא מאוד מהר. כי מה קורה? כשהיא זזה לרוחב המסך, הקו גבול של האות A יחצה את המרכזים של הפיקסלים בנקודות זמן מסוימות. כל פעם שהוא עובר מרכז של פיקסל, הפיקסל יחליף צבע באופן חד מלבן לשחור להפך, וזה לא יקרה באותו זמן לכל הגבול של ה-A. כן? פיקסלים מסוימים יהפכו מלבן לשחור בזמן מסוים, ואחרים בזמן אחר וכו'. ואנחנו נקבל משהו שמרצד. הגבול שלו מרצד. מה קורה אם האות A היא anti-aliased בזמן הרינדור? המצב הרבה יותר טוב. A, למה? כי בזמן שהאות A זז על רוחב המסך, הצבע של פיקסל כבר לא משתנה בחדות מלבן לשחור, אלא הוא ישתנה באופן הדרגתי לפי כמה מהפיקסל מכוסה על ידי האות. Okay, ואנחנו נקבל שינוי הרבה יותר הדרגתי בגבול, והתנועה תראה הרבה הרבה יותר טוב. זה דבר דומה, אפשר גם לראות בתמונות כשעושים להם ריסמפלינג. כן? זאת אומרת, אם יש לנו למשל תמונה, שנגיד שעשינו לה דאונסקייל ב-50% והיא גם זזה לרוחב המסך. אז אנחנו נצטרך לעשות ריסמפלינג בשביל לחשב את הערכים של הפיקסלים. אם אנחנו עושים באופן נאיבי, למשל, nearest neighbor, אז מה יקרה? הצבע של כל פיקסל יקבע לפי הפיקסל שהיה הכי קרוב אליו בתמונה המקורית, נכון? איזה פיקסל הוא הכי קרוב למרכז של פיקסל חדש, של פיקסל במסך, ישתנה באופן חד, כן? זאת אומרת, בזמן שהתמונה זזה, פיקסלים יעברו מלהיות הכי קרובים לפיקסל מסוים להכי קרובים לפיקסל אחר. והצבע ישתנה בהתאם לפיקסלים המקוריים, ובגלל שהשינויים האלה לא יקרו בכל הפיקסלים באותו זמן, כלומר, יהיו פיקסלים שיעברו מלהיות הכי קרובים לפיקסל אחד ללהיות הכי קרובים לפיקסל אחר בזמנים שונים,
אנחנו גם שם נקבל ריצות ורואים את זה. תיקחו תמונה שיש בה המון פרטים קטנים, למשל בניין עם המון חלונות, או איזושהי רשת, או משהו כזה, ותזיזו אותו לאט לרוחב המסך, בלי להשתמש בריסמפלינג איכותי במיוחד, ואתם תראו ריצודים. מה זה אומר? זה אומר שכשאנחנו עושים ריסמפלינג, במיוחד אם אנחנו עושים דאונסקיילינג, אבל לא רק, אנחנו רוצים שהריסמפלינג הזה גם באיזשהו מקום יעשה אנטי-אליאסינג. ובילינר למשל עושה את זה קצת. למה? כי בבילינר אנחנו בעצם מערבבים או ממצאים 4 פיקסלים בשביל לחשב את הצבע בפיקסל מסוים, והמיצוע הזה בעצם נפטר מתדרויות גבוהות. עכשיו זה מוגבל, כן? זאת אומרת, אם אני עושה דאונסקייל של משהו פי 8 עם בילינר נאיבי, אז הוא יפתם את ידורות גבוהות, אבל לא מספיק. זאת אומרת, הוא מיצא 4 פיקסלים, אבל בפועל כל פיקסל חדש בעצם מכסה הרבה יותר פיקסלים מקוריים, ועדיין, זאת אומרת, האנטי-אליאסינג שהבילינר הנאיבי הזה עושה, הוא לא מספיק טוב. אם אנחנו עושים בילינר 3 פעמים, כמו שראינו, או בוקס פילטר, או כל מיני פילטרים טיפה יותר מתקדמים, שבאמת יודעים לערבב קצת יותר ערכים של פיקסלים, כשמחשבים את הערך של הפיקסל החדש, אנחנו נקבל תוצאה יותר טובה, תוצאה שהיא יותר anti-aliased, נפטרת יותר טוב מתדירויות שאי אפשר לייצג אותם טוב בסמפלס החדשים, ודברים כמו תנועה וכו' יראו יותר טוב, למרות שהם גם כנראה יראו טיפה יותר מטושטש. Okay? וזה טרייד-אוף קצת אינרנטי. כשאנחנו, זאת אומרת, הטרייד-אוף הזה בין aliasing לבלרינס, כן? במובן מסוים יש לנו aliasing, יש לנו תדירויות גבוהות מדי, הדרך להיפטר מהם זה לרוב לטשטש טיפה. שינויים חדים הם שינויים בתדירויות גבוהות. אם אנחנו נפטרים בתדירויות גבוהות, זה אומר שיש לנו פחות שינויים חדים, דברים נוטים לראות יותר מטושטש, ואנחנו צריכים לבחור איפה אנחנו רוצים להיות בטרייד-אוף הזה. שאלות? אוקיי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה על כל הסדרה.